اهلا وسهلا، انا اسحاق جبرين. نحن مسيبين مفعل هذا من 154 سنين. ابا شلي عباد من جيل 8 عاد جيل 108 بمفعل هذا، ونحن عم شخنوا لعبود بمفعل اوتو شيتنا اللي لمدنا مع ابا ابرام ابراهيم بشوت. نحن وسمسم مكبلين متو ما اخول شوتفين متو، شوتفين متو بمي وملح، مكلفين مفردين דרך מים ומלח. אחרי זה שוטפים את המלח כמה פעמים, ואחרי זה מייבשים אותו מהמים, מייבשים בתנור וטוחנים על אבני בזלת. והשיטה הזאת נגמרה בעולם, אנחנו היחידים שנשארנו לעבוד שיטה כזאת. יש לנו שלוש סוגים מהטחינה, שזה טחינה לבנה רגילה שמשתמשים לחומוס ולסלטים. יש טחינה אדומה שזה הולכת לעשות שמן סומסום, שזה קוראים לו בערבית סירג' וכוסבה. וגם מקבלים את זה למחלות כמו שבת, שעול, דלקת, בריאות ודברים האלה. ויש לנו טחינה מלאה שהתחלנו לעשות מכמה שנים.